ואנחנו עם השמעת ההמנונים. תחילה ההמנון של הנבחרת האורחת, נבחרת נורבט של סרביה. גיל 17 שמאוד מאוד מתרגשים עם שידור ב-442 מאוד מאוד מאורגן במשחק ההגנה שלה. היא פרוסה נכון ב-442 וגם במרחק הנכון, בשליש המרכזי. החוכמה שלהם תהיה לדעת לצאת נכון מהמצב. וליזר מהבעיטה מסוכנת הזו, הכדור הזה ניתז מהמשקוף. כדור מסוכן ראשון שיורה, מספר 11, ספרמו, איזה טיל. יצא לו טיל מהרגל, הכדור גם, גלדין חשב שהכדור יוצא החוצה והכדור פתאום ירד. זה קורה, זה קרה לי גם בקריירה, שאתה חושב שהמעוף של הכדור הולך החוצה מעל המשקוף ופתאום הכדור מקבל ירידה למטה. מילן ספרמו, עוד כדור אחד למרכז, זה מסוכן, אבל נעצר שם גצ'ינוביץ' והכדור בידיים של גלדין. תראה איך הוא משתחרר. זה מצב של שער פה, והנבחרת צריכה להיות יותר. אני לא מדבר על הבעיטה הזאת, אני מדבר על המצב השני, שבעצם הנבחרת מהאגף, שוב פעם, כדור רוחב, ושחקנים עומדים לבד בתוך הרחבה. יופי של בעיטה. האם זה עבר או לא עבר את קו השער? כדור מאוד מאוד חזק שפוגע במשקוף לא, מחוץ לקו. מגיע אל ספורי בתוך הרחבה, כדור קצר, הנה באה ההגבהה הזו, כדור ליד השער בזר. כדור אחורה, יפה מאוד לעמר מסאווה. דור חוגי מקבל כדור שניתז אליו בתוך הרחבה. מפה, רק לשאול את השאלה. קל! אפילו לא צריך לשאול, למה להיות כל כך מנומס? תן גול. אתה יודע שפעם מוטי אברבאום הצליח להחטיא במצב כזה גם? יגודינה הוא קפטן נבחרת נוער ב' של סרביה. שוער גבוה, נותן הרבה מאוד שקט להגנה שלו. זה מפתיע שהוא שוער שלא משחק בקבוצה שלו בדרך כלל. יגודינה נכון לעכשיו במקום השלישי בטבלת הליגה הסרבית, אבל חבר'ה צעירים, אתה יודע, את ההזדמנות הוא לא מקבל. הנה סימיץ' נותן כדור טוב, יכול לקבל את זה בחזרה, זה מצב מסוכן, איזו הצלה של גלדין. זה אחד שכן משחק, וגם במשחק הקודם היה לו משחק טוב. דיפה יפה מאוד של גלדין. כן, גצ'ינוביץ' ברגל שמאל משתחרר יפה. משתחרר יפה, שולח כדור לבין החיבורים. גלדין. כמעט 20 דקות כאן באצטדיון בנתניה. מסירה לא מספיק טובה. יוקיץ', גצ'ינוביץ' מקבל עזרה ממילושביץ, מעדיף עכשיו את הכדור הזה, וזה יכול להיות השוויון. כדור מסוכן ברגל שמאל, פעם נוספת יוקיץ' מחפש את המסגרת. יופי של התקפה עם מילושביץ על הגל השמאלי. בעיטה קשה מאוד גם לשוער, כי הבעיטה באה עם רגל שמאל, הפינה הרחוקה. כשג'ובאני רוסו הגיע לארץ הוא לא ידע מילה בעברית. יש לו את הספר של נהיגת מונעת עכשיו אצלו בכיס, אתה רוצה שתקנה עכשיו שיחון. בוא נהיה עם עיבוד הכדור הזה, ועכשיו ההזדמנות של הסרבים לעשות כאן את שער השוויון. איליץ' מנסה לעבור, עדיין איליץ', ואיליץ' נבלם, אין שריקה. עשתה את זה ומזיזה את רמזי ספורי מהאמצע לצד, והיא בעצם מושכת את הבלמים ומבלבלת. אתה יודע, זה יוצר מצב שהבלם לא יודע מי שומר את מי, כי רמזי בעצם שחק במרכז, פתאום יוצא הצידה, אז הבלם אומר, כן ללכת איתו, לא ללכת איתו, לעזוב אותו למגן, ופה בעצם הנבחרת הצליחה להשתחרר.
עכשיו הסרבים רוצים להשתחרר. עדיף שלא. גצ'ינוביץ'. יש לו מסירות מאוד מאוד מדויקות לגצ'ינוביץ'. כדור של סימיץ', שוב גצ'ינוביץ', זה יכול להיות השוויון, ומהקו, איזו הצלה שם, בעיטה של סימיץ' הולכת אל המסגרת, שון גולדברג משאיר את הנבחרת כאן ביתרון, שער אחד, 13 דקות להפסקה. מהלך טוב של הסרבים בסבלנות, מניעים את הכדור הצידה, הכדור לתוך הרחבה. שון גולדברג עומד בדיוק במקום הנכון כדי שהכדור יפגע בו. כן, הלך נכון מאוד לחפות נמצא שם. ויוקיץ' בעצמו יהיה זה שהיבט. יוקיץ' הולך על הפינה הקרובה. ושוב גלדין מוצא לקרן. הודעה יפה שוב של גלדין, כדור לא פשוט, מעל החומה. זה הלך החוצה, לא? קשה לראות. מכאן זה נראה... לא כל כך בטוח, אני לא בטוח. ספרה 17, אורן שלום מעירוני רמת השרון. ההזדמנות עכשיו של הסרבים, כדור מסוכן, זובי לוקח, זה יכול להיות השוויון, וזה נכנס פנימה. סרביה משווה בדקה ה-67, איליץ' מבקיע שער שני מול נבחרת ישראל השבוע. כנראה שמהעצירה הזאת ההגנה של נבחרת ישראל טיפה נרדמה, כי כולם קפו על מקומם פשוט, והסתכלו. שער הזה של סטפן איליץ' מפרטיזן בלגרד. פיתה חזקה מרחוק, על הרצפה שקופצת לפני זועבי, עודף הכדור, שם את היד, יכל להדוף טיפה יותר טוב הצידה, אבל גם עדיין חופשיות בתוך הרחבה, לא יכול להיות דבר כזה. ששחקן יעמוד ככה חופשי. שער אחרי השער. בוא נראה אם דין סייף יוציא חותם מההתקפה הזו, ידבח אותם. הכדור הזה מגיע לדור פרץ, בועט טוב, איזה כדור מסוכן. ושוב דין סייף שנמצא בנבדל. איזה פצצה של דור פרץ. אמרנו שהוא נעלם לנו בכל אורך המשחק, אבל הוא מבליח ברגע אחד. תראה את הבומבה הזו. יש לו את היכולת ואת העוצמה והדיוק בבעיטות, ואנחנו יודעים את זה. הוא לא עושה את זה מספיק, הוא צריך לעשות את זה יותר. הוא יכול בתור קשר להגיע מאחורה ולנצל את הבעיטות. אתה יודע שמהזווית הזו זה הרבה יותר יפה. כן. זה היה הרבה יותר יפה אם זה הרשת הייתה זזה. 10 סנטימטר והיינו מסודרים. כן. זמנית. זמנית. עכשיו הסרבים מנסים מעל השער של מאדי זועבי. כדור של שקיץ. אנחנו מקבלים פה מטווח של בעיטות מרחוק. כן, ניקולה שקיץ מהכוכב האדום. אני חושב שהתחיל להיות קר יותר גם. ספר לנו על זה. כל מי שנמצא כאן בעמדה למעלה, קופה. יוליוס סופגניה, היא קפה, אני צריך לשים אותו במיקרו אחר כך כדי לאכול. אתה צריך כור היתוך לעניין הזה, ויהיה כאן עוד סוף, זה יהיה צהוב שני. תשמע, זה יהיה צהוב שני. אני לא מאמין. כן, למילושביץ. אוי, זה כל כך מיותר. אמרנו כבר שהבחור מלא תשוקה, אבל תנהל את האנרגיות הכל כך חיוביות שלך למקומות אחרים, נגיעת יד מכוונת, לא מותיר ברירה לניר עמר. הפעם זו ממש שטות. לפעמים למה לא מקבלים... זה הצהוב הקודם אגב, על הדיבור. בדיוק, למה אסור לקבל צהוב על דיבור? למה עדיף לשתוק, השופט שרק, לא יעזור כלום כבר. ועכשיו בגלל נגיעת יד באמת לא מכוונת, אבל אין מה לעשות, נגיעת יד זה צהוב. אז פשוט כן. הוא מסיים את הטורניר הזה מוקדם. מסיים אותו מוקדם ב10 דקות. כדור חופשי שלי. היה לנו משחק נגד קרואטיה וישבתי על הספסל בתור שוער שני, והייתי צריך לוותר על החתונה של אחי ולנסוע עם הנבחרת, וזה מה שעשיתי. כן, לא הייתה לי ברירה. יש הרבה שהיו עושים פוזות גם כשהזמינו אותם לנבחרת, וזה אנחנו פחות אוהבים, ובאמת כל הכבוד על הגישה הזו, והסרבים עולים ל-2-0 עם טעות של מאדי זועבי, ומה אני אגיד לך? אין לנו מזל עם האיליצ'ים האלה. ראינו את איליץ' כובש שער שוויון בדקה ה-67, ועכשיו המחליף גיאורגי איליץ' שעלה כמחליף, זה בדיוק אותו סצנריו כמו במשחק הקודם. ההגבהה הזו של טפיץ', איליץ' נוגח, מדי חולם. מדי טיפה איבד את הריכוז, כדור קל, חבל על השער הזה. ושוב פעם, במשחקי אימון אפשר לעשות את הטעויות, כי אם הם נשארים במשחקי האימון, אז למדנו. תרים את הראש ילד. כן, זה קורה בדקה ה-86. זה קורה לשוערים הטובים ביותר. דודו.
ניר עמר, השופט נותן כאן צ'אנס האחרון לאוחנה, אין שריקה לעבירה, והמשחק הזה מסתיים. סרביה משלימה מהפך עם שני האיליצ'ים, בדיוק כמו ביום שני האחרון, ומנצחת 2-1 במשחק הנעילה של טורניר החורף את נבחרת ישראל, שסופגת הפסד שלישי. הפסד שלישי של הנבחרת. יש פה טיפה תחושה של אכזבה, כי הנבחרת הייתה טובה ברוב דקות המשחק. מחצית ראשונה הגיעה למצבים, שיחקה כדורגל נכון, סבלני, שקט, ירדה ביתרון למחצית, התחיל את המחצית השנייה גם טוב. לצערו של זועבי, הוא פחות נכנס טוב במחצית, קשה מאוד לשוער להיכנס במחצית. אם ניקח לצורך השוואה, גלדין במחצית הראשונה היה מצוין. היה מצוין, בדיוק. אבל זה מסוג המשחקים שאומנם אתה לא רוצה לזכור אותם, אבל זה חלק מהניסיון, זה חלק מהדברים, אתה מפיק מהם המון. גם מטעויות אתה מפיק ולומד. אין מה לעשות. כל החיים לומדים. והסרבים שמחים. כן, הם מבחינתם ניצחו פעמיים. כן, נזכיר, הם לא שיחקו מול גרמניה. גרמניה, בגלל שיבוש לוח הזמנים, נאלצה לשחק משחק אחד בלבד. ובמשחק הזה כאמור ישראל מפסידה למרות שער של דור חוגי בדקה השביעית. 2-1 לנבחרת סרביה. אנחנו לא נפגשים בסוף השבוע הקרוב ליגת טוטו לנוער בפגרה השבוע, אנחנו נפגשים בשבת הבאה עם הדרבי החיפני, הפועל חיפה מול מכבי חיפה, אם אני לא טועה בקריית חיים, מקווה ששם זה יהיה. זמן להודות לכל הצוות על העבודה בשבוע הזה, ובשם כולם, עידו גור, לירן שטראובר, אנה נובני, מאחלים לכם חנוכה שמח, ערב טוב ולהתראות. ראשית אני רוצה להזמין כאן לבד אל הבימה את שחקן נבחרת ישראל, השחקן המצטיין של נבחרת ישראל בטורניר, את דין גל מספר 18, לקבל את הגביע ממר רותם מקמר, סמנכ"ל ההתאחדות לכדורגל, ומאמיר נבון, מנכ"ל אגף הנבחרות, ומשגריר סרביה בישראל. ועתה אני מתכבד להזמין את שחקן מספר 9 של נבחרת סרביה, סטפן איליץ', לקבל את הגביע. בבקשה. ועתה אני מתכבד להזמין אל הבימה את נבחרת סרביה. בבקשה. The Serbian team, please. Please. All the players.
Can you come? Come. To, Cane. Može. Lijep izraz.